שלום, שלום לכולם ותודה נרגשת לכולם. המעמד הזה מרגש אותי מאוד, ולא רק בהקשר ליום העיון המוקדש לנושא הספר שכתבתי. את ילדותי ונעוריי עברתי בקריית ביאליק שסמוכה לחיפה, והעיר וסביבתה מהווים חלק נכבד מזיכרונותיי מאותם זמנים, בצד נוף השדות בכפר ביאליק, שהם הם תבנית נוף מולדתי. מי שגידל אותי מגיל 3 והיה לי לאב שני, לאחר שאבי מולידי נהרג בקרב על הטרון במלחמת השחרור, בהיותי בת 2 בלבד, היה קשור קשר אמיץ למקום הזה, לאוניברסיטה. שמו יוסף שוורץ, פרופסור יוסף שוורץ, והוא כיהן כראש בית הספר לחינוך של אוניברסיטת חיפה עד מותו לפני 31 שנים. הוא היה מומחה בעל שם עולמי בפענוח ציורי ילדים וחשיבותם של איורים בספרי ילדים, והרבה לפרסם ספרים ומאמרים בנושאים אלה ונושאים אחרים בתחום החינוך. המקום הזה היה אכסניה משמעותית מאוד עבורו, והזכות לעמוד כאן ולשאת את דבריי מאוד מיוחדת עבורי. מרגש אותי להתארח במקום הקשור מבחינתי בזכרו, וחשוב לי לציין שלמרות שהיה אבי החורג, מעולם לא היה לי לאב חורג רגשית. לא לי ולא לילדיי. לא בו עוסק הספר ולא עליו אדבר, אבל כן אתייחס לסוגיית ההורים החורגים רגשית, ההורים המרעילים. אני מבקשת לחזור ולהבהיר שהורה מרעיל אינו ההורה החורג ביולוגית, אלא ההורה החורג מנוכר וחסום רגשית. הספר ילדו של נסיכה, סיפורי חיים של ילדים להורים מרעילים, מהווה עבורי מעין מפעל חיים של קרוב ל-50 שנות עבודה טיפולית, בהן בין השאר חזר ועלה מוטיב ההרעלה ההורית. שנים ניסיתי לפצח את התופעה הכל כך שכיחה וכל כך לא מדוברת הזאת, גם בעבודה וגם מבחינה תיאורטית ואנושית. עם השנים והעמקה בנושא, יכולתי גם לזהות עד כמה נוכח מוטיב זה באגדות ובמעשיות העם, בספרות ובאינספור סיפורי חיים, וכל כך מעט בספרות המקצועית. בצד הניסיונות להבין או לנסח את התופעה, פיתחתי עם השנים גישה שונה מהמקובל להתמודדות של מטובליי הרבים, ואף לא מעט מחבריי, אנשי הטיפול, עם הורים ואחים מרעילים. חלקם מטבע הדברים, גם עם בני זוג וילדים מרעילים. יותר ויותר נעשה לי ברור שההתייסרות של כל ילד מורעל, מה לא בסדר בי, מחלישה אותו ומסיטה את מוקד הבעיה מההורה אליו. בהמשך, האפיינת הילדים המורעלים ונוכל לראות שרובם היו ילדים מרצים ומוצלחים, לפחות בילדותם, אבל אף פעם לא מרוצים מעצמם, ולעולם אלה שההורה המרעיל שלהם לא היה מרוצה מהם. או כמו שרק אתמול קיבלתי מייל ממישהו שהגיב על הספר, ואמרה לי, אני עכשיו באמצע שנות ה-50 שלי, אני פורשת ממועדון הילד הטוב. די. זה היה דרך אגב אחרי שהתברר לה שהיא נושלה מהצוואה. בניגוד לאחיותיה. שכן שאלת השאלות בפיצוח התופעה ובמציאת שלווה פנימית למורעל היא מה לא בסדר בהורה. החסום רגשית כלפי מי מילדיו נוטה לעתים קרובות לגייס למחנהו ילד או ילדים מועדפים, ובכך מכשיר אותם להיות אחים מרעילים בבגרותם. למען הגילוי הנאות, הרגישות והעניין האישי והאינטלקטואלי שלי בנושא קשור גם לסיפור חיי. מבחינה זאת הספר הינו גם מעין מסע אישי שלי אל נבחי היחסים המרעילים במשפחתי, שהנחילה אמי כל חייה והותירה למורשת למשפחתה אחרי לכתה. לכן, כאשר אומרים לי רבים כל כך במשך שנים, ולא רק מאז שיצא הספר, סוף סוף מישהו מבין אותי. איזו הקלה זה לדעת שלא הכל בראש שלי.
אז אני לא ממציא ולבד עם ההתמודדות הבלתי האפשרית הזאת, מאז שקראתי את דברייך, אני לא מפסיק לבכות, סוף סוף יש שם לדבר, אני אומרת להם ובליבי שכן. המורעלים מתמודדים כל אחד בבדידות מאוד לא מזהרת עם ההרעלה במשפחתו, אבל יש שם לתופעה והסברים שיכולים ליישב את סבך הרגשות הקשים כלפי המרעיל, ויש דרך להיחלץ ולהמשיך את החיים מבלי להעביר את ההרעלה המשפחתית לדורות הבאים. שם הספר, ילדות של נסיכה, הוא מעין הומאז' למורעלת הארכיטיפית האולטימטיבית בכל הדורות של גיאה. בסיפור של גיאה מגולמים לתפיסתי כל מאפייני ההרעלה ההורית וההיחלצות ממנה. מאחר שהם טבע הדברים הסיפור מוכר, ארפרף עליו בהמשך רק כדי לגעת בנקודות החשובות לדיון שלנו. שתיים מהחוקרות המובילות בנושא ההרעלה ההורית, אשר עבודתן מוזכרת בספר, היו סוזן פורוורד ואליס מילר. סוזן פורוורד הייתה זו שתיארה והגדירה את התופעה בסוף שנות ה-80 ונתנה לה את שמה Toxic Parents. אבל היטיבה לתארה אליס מילר באומרה, ואני מצטטת, התעללות, abuse, לעולם איננה ביטוי לאהבה. עצם הרעיון של אהבה פוגענית מסתיר בחובו עובדה כואבת ומפחידה שמדובר בהתעללות מצד המתעלל ואשליית אהבה מצד הילד. אהבה אמיתית לעולם אינה פוגענית והתעללות לעולם אינה אהבה. אמנם האילנות האלה בהם אני נתלית גבוהים, אך אני רואה בספרי ילדות של נסיכה המשך ונדבך נוסף בדרך שהן סללו. לאחר תיאור התופעה המדויק והשיטתי של סוזן פורוורד וניתוח אישיות האם הנרקיסיסטית הפצועה שהפליאה לעשות אליס מילר, אני מתמקדת בנזקים הקשים שנגרמים לילדים המורעלים ובשאלה האם ואיך ניתן להחלים מהם ולא להעבירם כאמור לדורות הבאים. כמו כן אני מציעה גישה שונה מהמקובל לנושא הסליחה והמחילה. יאמרו המקטרגים ובצדק שהרי אין הורה שאינו פוגע בילדיו, חווה אותם בצורה רגשית שונה, מאבד את זה לפעמים, מתמודד עם קשייו שלו בצד הקשיים של ילדיו. ואני חוזרת על דברייך רבקה, היה זה וויניקוט שטבע את הביטוי הנפלא, אמא טובה דיה, שמבטא את ההכרה שכולנו קורצנו מהכל ושאין אם מושלמת, וטוב שכך, גם אין ילד מושלם. וחשוב להורים לזכור זאת ולא להמיס על ילדיהם ציפיות לא מפוקחות למושלמות, ציפיות שנועדו מעצם היותן כאלה לכישלון מתמשך. ועדיין, אני מדברת לא על אלמנטים מובנים בטבע האדם באשר הוא ובהורות באשר היא. אני מדברת על מהות, על אותה ידיעה המכרסמת בשיפולי נפשו של כל ילד מורעל שמזהה שמשהו בסיסי באהבת ההורה שלו אותו לא תקין, לא קיים במידה מספקת, שהוא חי בתוך מסכת יחסי הורי ילד מתמשכת שבה עם כל הרצון לדעת, עם כל הרצון לרצות את ההורה המרעיל ולהגיע אל ליבו, אין לו סיכוי להצליח בכך. או שוב, אם אני אצטט את אותה אישה שכתבה לי אתמול, היא אמרה, אני מבינה שאני כל החיים מתנהגת כמו איזה כלבלב שמתחנף ומלקק לאדוניו בשביל לקבל עצם. די, לא רוצה את זה יותר. אני מדברת על אותם הורים שכמעט אף פעם לא ידעו שליבם לא נפתח אל ילדם, שהקשיים שיש להם עם אותו ילד הם קשיים רגשיים של עצמם ולא תגובות ענייניות לסיטואציות חיים אלה או אחרות. מתוך התגובות לספר חוזרת האמירה שבכל פעם מדהימה ומרגשת אותי מחדש ומקבצת את ליבי. את כאילו כתבת את סיפור חיי. אם אספר לך את הסיפור שלי זה ימלא עוד ספר. אז זה לא רק בראש שלי ויש לזה שם, כמו גם התגובות שציינתי בתחילת דבריי. זאת נקודת מפתח לתפיסתי. מדובר בתופעה שיש לה שם. על פניו רבים מהסיפורים הם לכאורה סיפור ללא סיפור, אבל במפורש לא מדובר באנקדוטות אלא במסכת יחסים מתמשכת מינקות לאורך כל החיים. למה שכל כך קשה לתאר לעתים קרובות נתתי שם, אותו סיפור ללא סיפור
הוא סוג של התעללות נפשית, לעתים פיזית, לרוב גם כלכלית. זאת ההתעללות השקטה, המושתקת והמשתקת, שקראתי לה The Silent Abuse. מדובר בתופעה שלא נעים לעסוק בה, והיא לא מה שנקרא סקסית במרכאות, כמו התעללות ואלימות פיזית ומינית. אבל מסתבר שלמרות שאינה זוכה לתשומת לב מספקת, היא קרדינלית ורלוונטית בהרבה יותר בתים ומשפחות ממה שמקובל לחשוב. יותר מדי אנשים התוודו בפניי שהספר סידר להם את הפאזל, את הראש, את צווח הרגשות. לא אחד ולא שניים אף הגדירו אותו כמשנה חיים. התופעה של ילדים הגדלים בתחושה מתמדת שהם לא בסדר, ברמות כאלה שזאת תפיסת העצמי שלהם וכך גם נראים חייהם, עבודתם ומערכות היחסים הבוגרות שלהם, הינה טרגדיה אוניברסלית. לכן בחרתי לנתח אותה ולדון בה בשילוב עם ניתוח מעשיות ואגדות העם הקלאסיות ברובם של האחים גרים וכמובן הברווזון המכוער של אנדרסן. ואני היום מצטערת שלא לקחתי את דרורית הגפרורית, כי השבוע מישהי שהפניתי אותה לקרוא את הברווזון המכוער אמרה לי, תעזבי אותי מהברווזון המכוער, קראתי דרורית הגפרורית ולא הפסקתי לבכות. אז זה לא רק דוגמה אחת או שתיים. זאת גם הסיבה מדוע לא הרחבתי את הניסיון להבין את ההורה המרעיל, אך ייתכן שאעשה זאת בספרי הבא, המבשיל בי בעקבות מה שחסר בספר הזה והתגובות הרבות שקיבלתי. בארץ מקובל לעתים קרובות לייחס הורות קשה לנסיבות החיים הקשות של הורים רבים, בין אם מדובר במהגרים או בנפגעי השואה לדורותיהם. איני מפחיתה מכך, ובספר אף התייחסתי בפרק מיוחד לשלושת הגורמים העיקריים לדעתי להורות מרעילה. גורמים אלה הם נסיבות חיים, הורים שגדלו כילדים מורעלים בעצמם וטוענים שהם פשוט לא מכירים משהו אחר, ואישיותו הנרקיסיסטית של ההורה המרעיל. אלא שמתוך אינספור הילדים המורעלים הבוגרים שפגשתי וגם לא מעט הורים מרעילים, יותר ויותר ברור לי שנסיבות חיים קשות יכולות להסביר הורות קשה, אבל לא להצדיק הרעלה. לראיה, באף אחת ממעשיות העם שאני מכירה, לא נעשה ניסיון להצדיק את ההורות המרעילה בסיפורי חייהם של ההורים. ההורים המרעילים באגדות הם מלכים, כמו בשלגיה, או חוטבי עצים עניים בעמי ותמי, או אפילו אמא ברווזה לאפרוחיה, שבמאמר מוסגר זה הביטוי המובהק ביותר לאמא מסורה, אשר גם בהיותה כזה סמל לאמהות, עדיין מתנכרת לאפרוח השונה, ה-13 במספר, שחורג מהשלמות, ואף מסיתה את גוזליה נגדו. המכנה המשותף היחיד בין כולן הוא ניכור הורי, הורות חורגת רגשית ואישיות נרקיסיסטית, הרואה רק את עצמה ואת צרכיה. נחזור לסיפור של גיאה. המלך והמלכה בסיפור של גיאה היו זוג בראשית דרכם שחלמו על בת מושלמת וזכו להביאה לעולם. אכן בת מושלמת, אלא שאם לידתה חל בהם, בהורים, אותו שינוי, אותה טרנספורמציה שאני מדברת עליה לא מעט בספר, המאפיינת הורים מרעילים. האב חזר לעבודתו והאם המלכה מתה. מתה זה ביטוי מעניין בשפה העברית המבטא בין השאר אני מתה ממה שקרה לי, לא לחוויה הזאת חיכיתי, לא לרגשות החדשים שאני מזהה בעצמי התכוונתי. לא מדובר כאן בדיכאון לאחר לידה אלא בשינוי שחל באם. הפנטזיה לילדה מושלמת שתאדיר ותפאר את המלכה התנפצה ובחייה של שלגיה הופיעה אם חורגת, חורגת רגשית, אם מנוכרת ביקורתית עוינת מרחיקה ובעיקר קנאית ותחרותית. המלכה האם היא האב טיפוס של הנרקיסיס, של האם הנרקיסיסטית שנלחמת על מקומה כהכי יפה בכל העיר או המדינה לפי הנוסח המקורי של גרים. ואילו האב החוזר למסעותיו מפקיר את השתיים וחושף את הבת להתעללות ולעוינות של האם. בהקשר זה ברצוני לציין שיותר ויותר פעמים אני נתקלת בהיפוך התפקידים של התופעה בה אנו דנים היום.
יותר ויותר נשים שאני פוגשת, שיהיו קורבן להתעללות מינית של אבותיהן, או מי מאחיהן, או דוד או שכן, נוכחו לדעת שהייתה זו דווקא האם שהפקירה אותן וחשפה אותן לפגיעה הזאת. האב המלך באגדה מייצג גם את האימהות המנוכרות באופן פסיבי, שלא ראו ולא ידעו את שמתרחש בביתן בביתם. והמלכה האם מבטאת את דמות ההורה המרעיל האקטיבי, הרודף את הבת והורג אותה, את נפשה ואת גופה, כמו הורים מתעללים ופוגעניים מינית. מבלי להיכנס לפרטי הסיפור, כמובן, אגע רק בסופו, הנוגע, הנותן כיוון לתפיסה שלי לגבי התמודדות עם ההרעלה ההורית. האם המלכה רדפה את הבת שכבר עזבה את הבית, בצד הצייד, שהוא הקול הגברי השקול, לא הרפתה ממנה, ולאחר מספר ניסיונות, אף הצליחה להרים עליה בעזרת התפוח האדום המורעל, שהוא פרי מתעתע פתייני מיתולוגי אף הוא. הדמות המוליכה שולל, מלכה יפהפיה המחופשת למכשפה, בדומה לדמויות כפולות נוספות באגדות, כמו האם החורגת של אמי ותמי המגרשת את ילדי מהבית, אף היא, לבית הפתייני של המכשפה, המייצגת את הפן המתאכזר של בית הממתקים המסוכן להם כל כך. בסופו של דבר, גם שלגיה, גם אמי ותמי, גם הברווזון המכוער, וכל מי שרוצה לצאת לדרך בוגרת עצמאית ורחוקה, ממקום ההרעלה של בית ההורים, חייבים לעשות מעשה אמיץ ולא פשוט, להקיא מתוכם את התפוח המורעל, להשאיר את בית ההורים מאחור במשמעות המטאפורית ולעיתים אף המוחשית, ולצאת למסע בכוחות עצמם. עכשיו, בעודי כותבת את השורות אלה, ממש כשסיימתי את המשפט הזה, צלצל לטלפון והתקשרה אליי אישה שאני לא מכירה, בסוגריים כדי להתלונן על כך שהספר לא נמצא בחנויות, וסיפרה לי את הסיפור הבא, לא נגעתי, אני as is גמרתי את השיחה ומהר רצתי וכתבתי אותה. אני מצטטת: קראתי את הספר שלך ואת הכתבה בידיעות אחרונות, זה ספר מאוד חשוב, הוא כאילו כתוב על הנכדה שלי, אני בת 88 יקית, גם אמא שלי לא בדיוק שמה עליי, ומי שהציל אותי היה בעלי שבא ממשפחה חמה. חיינו יחד 60 שנים עד שנפטר. החינוך הפרוסי הזה היה דבר נורא, אבל נכדתי אני מרחמת עליה. היא בת 40 והספר הוא ממש עליה. השטן בכבודו ועצמו יכול לקבל השתלמות מאמא שלה, אובייסלי קלטה. יש לה אח צעיר שאימא שלה אוהבת אותו, וכל החיים היא סובלת ממנו ומהאפליה הקיצונית בבית. אימא שלה יורדת לחייה. היא פוטרה מעבודה, ואימא שלה כל הזמן מציקה לה שבגלל שהיא מוזנחת זה קרה. וכשהתחילה לטפל בעצמה, אימא נספה בה איך היא מוציאה כספים על מספרה וכדומה, אם היא מובטלת. מה היא יכולה לעשות, ולמה היא תלויה עדיין במה שאימא שלה תגיד לה? אני רוצה לעזור לה ולתת לה את הספר כדי שתראה שאפשר לצאת מזה. גם אני סבלתי, אבל אני יותר חזקה ממנה. אבל היא אחרת וכואב לי הלב שלא בנתה משפחה ולא מסוגלת לעמוד מול אמא שלה. סוף ציטוט. הרעלה היא שפה, שפת אם. לעולם היא מהווה חלק מאיתנו ונדבר אותה באופן הטבעי ביותר. עם כל הדקויות המובנות בה, הדיאלקט הייחודי של הבית והקודים המוצפנים בה. לא במקרה רבים כל כך קולטים בשלב זה או אחר שהם באמת לא מכירים משהו אחר. זאת הסיבה השנייה, מעבר למה שאני קוראת הסיפור ללא סיפור של טפטוף הרעל המתמשך, לכך שכל כך קשה לזהות במה מדובר, ויותר מכך להשתחרר מיחסים מרעילים ולא להנחילם בהמשך החיים. הנזק הקשה מכל של תפיסת השפה המרעילה כנורמטיבית הוא שיחד איתה הולכות כל תפיסות העצמי של אם אמא שלי לא אוהבת אותי, יש לכך סיבה אחת ויחידה שאומרת שאני לא ראויה לאהבתה, שאני לא בסדר, שאני צריכה להתנצל על המטרד שאני מהווה עבורה וכן הלאה. אבל לא כך הדבר. ילד מורעל לא אשם בכך שלב אמו לא נפתח אליו, ולא כל פרידה מבן זוג או כישלון בחיים ניתן לתרץ בכך
שמגיע לי, שלי, שנכשלתי, כי אני לא ראויה ולא בסדר, וסתם מה שנקרא חרה של בן אדם, סליחה. אולי זאת הנקודה החשובה בעיניי והמסר שלי בספר. אחרי הניסיון לתאר ולפצח את התופעה, חשוב לי להציע דרכי התמודדות והחלמה מפגעי הורות מרעילה. בעוד המסר של סוזן פורוורד היה, תבין במה מדובר. והמסר של אליס מילר היה, תבין את הפגיעה הנרקסיסטית של אמך ואת המנגנון הרגשי והקונספטואלי שעומד מאחורי נפשה הפצועה. המסר שלי הוא, תבין מה קורה לך ואת עצמך וקח את עצמך הלאה. לך לך לארצך שלך, צא מאור כסדים של הוריך, בלי התפוח של שלגיה, בלי הממתקים הממולכדים של אמי ותמי, בלי הלעג והבוז של אמא ברווזה של הברווזון המכוער. היי נסיכה, היו ילדים חופשיים, היה ברבור יפה בין ברבורים שמקבלים ואוהבים אותך. כפי ששלגיה היא המורעלת המובהקת מכולם, כך דרך ההחלמה שלה היא מגדלור מטאפורי למורעלים באשר הם. כן, במקום לעסוק באם חשוב לסלוח, במקום לעסוק בהם, חשוב לסלוח לעצמך ולהקיא את התפוח המורעל. חשוב לצאת לחיים הבוגרים עם נסיך כדמות פנימית, לא בהכרח נסיך, באופן שלא תביט לאחור, אפרופו אשת לוט, או כפי שאני נשאלת שוב ושוב, האם צריך לנתק קשרים עם הורים מרעילים? ותשובתי היא שרגשית אין מנוס מפרידה פנימית, הן מדמות ההורי הפנימי בהיותך בן זוג והורי בעצמך, והן מההורי הפנימי כלפי עצמך. ואני אומרת את זה משום שהמון אנשים אומרים, הצלחתי לעשות תיקון בתור אימא, אבל זה לא משנה את היחס שלי אל עצמי. וכדי להחלים, צריך גם משהו ביחס הפנימי שלנו אל עצמנו להשתנות. חלק מתהליך ההחלמה אותו אני מציעה, קשור בנושא ההכרה והבנת מושג המכילה. הכרה בכך שאתה לא ממציא סיפורים ותיאוריות. הכרה בקיום הבעיה ונזקיה. הכרה וקבלת הרגשות השליליים שלך כלפי עצמך. הכרה בכישלון המובנה ולא מובן מראש לגרום להורה המרעיל לאהוב אותך. הכרה במי שאתה, ביכולות, בחוזקות שלך, ולא פחות מכך בחולשות, מבלי לפרש זאת כהצדקת ההרעלה כלפיך. הכרה בכך שגם אם גדלת באווירה משפחתית מרעילה, זה לא אומר שאתה כזה. זה גם לא אומר שאין מנוס מלהעביר זאת לדורות הבאים. הכרה בצורך לסלוח לעצמך, ולאו דווקא למרעיל. כדי לסלוח להורה מרעיל, עליו, על ההורה, להכיר בהיותו כזה, לקחת אחריות ולהתנצל. מניסיוני, אין הורה מרעיל אחד שלקח אחריות על הפגיעה שפגע בילדו והתנצל, שלא קיבל את הילד בחזרה. ברצוני לשוב ולהדגיש, איני מדברת על טריקת דלת בית ההורים, אלא על תהליך של שינוי פנימי והתרחקות, קודם כל רגשית. באגדות כמו בחיים, המשך הדרך הוא ללא ההורה המרעיל. זאת גם הדרך להתחדשות, כאשר אנחנו נפרדים ומבטרים על חלקי עבר שחוסמים אותנו מלהתמלא בחדש. לסיום, תודה מיוחדת לך רבקה, שהאמנת ותמכת וסייעת והרמת את יום העיון הזה ועוד כמה אבני דרך בדרך, ולמורתנו המשותפת יעל הפט, שמן הסתם חסרה לשתינו כל יום ובמיוחד היום. תודה.